בוקר טוב, כתבה ריקי זקן. מחר אתעורר לבוקר חדש, והוא לא יראה לי משומש. מחר אתעורר לבוקר אחר, בוקר מחזק ומעורר. היום לא יראה כמו יום האתמול, כי היום אעשה. הכל מכל מה שמשמח אותי. לכל יום סיפור חדש, לפעמים אותו סיפור נשמע מחדש. ניפגש מחר ונספר כמה יפה הוא הבוקר. הוא עולה לאט לאט, מציץ מתוך התריס, את הלילה ממיס. היום יהיה יום גדול. כי היום אעשה הכל מכל מה שמשמח אותי. ארקוד ואשיר, ידעו כולם בעיר שבוקר טוב מאיר. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעובבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם.
הבית שלי. כתבה ריקי זקן. תראו את הבית שלי, איזה נעים, כל הזמן שרים שירים. תראו את הבית שלי, איזה שמח, בכל יום מגיע אורח. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לחזור לביתי. תראו אותי, בסוף כל יום, תמיד רוצה לנוח בביתי. תראו את הבית שלי, איזה נעים, בקיץ קריר, בחורף חמים. בואו לבקר באחד הימים. שלג של משי. כתבה ריקי זקן. למשי יש כלב חמוד וקטן. למשי יש כלב בצבע לבן. היא קוראת לו שלג בו, והם יוצאים לטיול בגן. שלג מקשקש בזנב כל הזמן, ומשי יודעת שהוא שמח. ניגש קרוב לכל אורח ומרחרח. שלג של משי הוא כלב חבר, כשנופלת לדמעה שלג בשקט יושב על ידה. מניח ראשו הקטן הלבן, ומשי חושבת מה היה אומר לו יכל. ומשי אומרת, בוא שלג שלי לבן, בוא שלג שלי קטן, בוא נתחבק ונשן, גם מחר נלך לטיול בגן. הגוף שלי. כתבה ריקי זקן. הגוף שלי, רק שלי, פרטי. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. מרשה לשמש להתקרב. הגוף שלי, רק שלי, אישי. את כל מה שיש לי, אני אומר במילים. את גופי, איני חושף, איני מראה לאחרים. גופי, אינו אוהב זרים. הגוף שלי, רק שלי, כן כל האיברים. ובתוך גופי, מפתח הלב, אני שומר עליו היטב. אני מרגיש מתי להתקרב, מתי אני מחבב. על כל גופי אשמור היטב.
פרטיות, אני אוהב. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים. יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט. האריה, כתבה ריקי זקן. תראו מי הגיע היום לגן. יש לו רמה גדולה וזנב קטן. שואג לימין, שואג לו לשמאל, הוא מפעק בקול, בפה גדול. לידו חברתו, תראו, היא גדולה, לאריה היא דומה, לה אין רמה. שואגת לימין, שואגת לה לשמאל, ומפעקת בקול, בפה גדול. הם נולדו זה לזו, הם זוג משמיים, והם שומרים על הגן שבעתיים. וביום מן הימים, כאשר הם מתחתנים, נולד להם כפיר, ואושר להם שיר. הם מלמדים אותו לשאוג חזק בכל הכוח. לשאוג לימין, לשאוג לו לשמאל, ולפעק בקול, בפה גדול.
לענפים, הבלונים. כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר, הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים, כמו בועות, מתופפים, בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים, יש חיצים מחוקים, לשם עפים הבלונים, כשהם עפים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים, מנופחים, בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים, במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים, אשר מאחורי ההר, הוא חזר. כי יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. עץ משלי. כתבה ריקי זקן. רציתי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי עם גזע חזק וצמרת גדולה. רציתי, שאלתם מה עשיתי. אז הלכתי לי, זרעתי לי, נתתי לי, שתלתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. אז הלכתי לי, אדרתי לי, ניקשתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. ויום אחד, בעיר ונחמד, יש לי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי עם גזע חזק וצמרת גדולה.
מחול דבורים, כתבה ריקי זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן סיבוב לשם. הבוקר זורח ומושלם. פרפר שחור, פרפר לבן, מעט ריקי זקן. הנה פרפר לבן, הנה פרפר שחור. פרפר לבן אושר, פרפר שחור לומר. והגינה צועלת, ירוקה ומזמינה, פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. בשמש של סתיו צמח לו חצב, טיפות על מעליו. חצב ישר בלגינה, מצד אל צד, עונה, מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. פרפר לבן סב סב, פרפר שחור סב סב, מסמכים את החצב. עלים נושרים בגינה, ענן אפור מעל חנה, והוא מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. הנה פרפר שחור, הנה פרפר לבן, עפים אל תוך קשת בענן. ליצן שלי, כתבה ריקי זקן. הליצן שלי שמח, הליצן שלי קופץ, יש לו אף אדום וכובע נוצץ. הוא מקפץ, מסובב רעשנים ושורק, ליצן לי צוחק. חולצה לא צהובה עם משולשים ומכנסיים לא כחולים,
עם עיגולים. הליצן שלי שמח, קופץ גבוה, מתגלגל. הליצן שלי צוהל. מי שרואה אותו, שר. עם ליצן מאושר, שר לו, שר. ליצן מאושר. הליצן שלי, מתוך שרוול, מוציא פרח. מאחל לכולם, חג פורים, שמח. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת